כנס. אחד איתי. עברית, איפה כולם? הנה פה. חבר'ה, שם. אנדרי. 3 שונים בידי. 3 שונים. הכל בסדר, אני מחלץ אתכם כאילו רגעים. יש. يا الله يا الله يا الله ايش في وحدة خاصة كنه؟ ראשון עלה, שני, שלישי איתנו, ודאי עולים רק 3. חיובי. רמטכ"ל, אני רוצה לדווח לך ששלושת היהלומים המריאו כרגע מהמנחת לכיוון הארץ. אז תראה, יחסית פשוט, כמו אוטו. בן גוריון, אתה יכול לראות את המסלולים שם הארוכים, המסלולים של נתב"ג. אתם הולכים לתל השומר, אני מניח ששם תהיה לכם קבלת פנים. שוף אחד שיחליט את אחד הלוחמים לפנינו, אז אנחנו נחד בתל השומר. כל הכבוד לכם. זה הדבר הכי חשוב בעולם. והשבת החטופים זו חובה מוסרית שלנו להתאמץ על זה. אתמול מימשנו חלק אחד מאוד מאוד חשוב, יש לנו עוד הרבה. ואני אומר לכם פה באמת בפרגון מאוד מאוד גדול, ימ"מ, שב"כ, מתחברים אלינו מעולה, ביחד הייתה כאן צה"ל, הגורמים המרכזיים, פיקוד דרום, חיל אוויר, אמ"ן, אמ"ץ שתכלל את כל הדבר הזה בראייה המטכ"לית ועוד הרבה גורמים, והדבר הזה מאפשר לעשות דברים נועזים בהצלחה. אני רוצה לומר לכם שבסוף אנחנו מקבלים החלטה לא פשוטה. אנחנו מתיישבים בשבת בבוקר לחפ"ק שאין לנו בכיס פתק, לא של 100% הצלחה במבצע וגם לא של 90% הצלחה. ואנחנו יודעים שאנחנו לוקחים סיכונים גדולים והחלטות הרות גורל, והסיכונים האלה הם סיכונים על חיי אדם. זה לא אימור, זה סיכון מחושב וזה לא חישוב מסוכן. ואנחנו באמת מסתכלים על הסיכון ומייצרים לו רשתות ביטחון. רשת הביטחון הכי חזקה שאני רואה כשאני ניגש לאשר מבצע כזה, ואנחנו יודעים שזו החלטה גורלית, זה שאני יודע שיש איכות מפקדים מאוד מאוד גבוהה, יש לנו ביטחון לעשות מבצעים נועזים למטרות ראויות.